שלום. היום נמשיך את השיעור שהתחלנו בעבר ונדבר על מקורות המים בישראל ואיכותם. נעסוק בחלק ב'. ברוכים הבאים תלמידים יקרים, שמי אביטל סגי, ואנחנו נטפל היום בנושא הזה של איכות המים. מה למדנו בשיעור הקודם? על מקורות המים בעבר, על מפעלים קדומים שאגרו מים והובלו אל מקום היישוב, על קביעת הגבול הצפוני של מדינת ישראל בהתאמה למקורות המים באצבע הגליל, על ייבוש החולה כדי להטיב את איכות המים ולהקים שטחים חקלאיים, על משבר המים וחוקים חשובים בעניין זה, על היצע וביקוש והשפעתם על איכות המים. ומה נלמד היום? היום נדבר על ההתמודדות של ישראל עם המחסור במים. היום נדבר על ההערכה הגדולה בעולם כלפי ההתמודדות הזו של מדינת ישראל. בואו נתחיל ממשבר המים. בשנת 2007, דווקא כשהוקמה רשות המים, אז סבלנו ממשבר חמור. נסתכל ונזכר בפרסומת של אותם ימים. ישראל מתייבשת, ולא רק ישראל. זה קורה גם באוסטרליה, זה קורה גם בספרד, בקליפורניה, זה קורה בכל העולם. העולם מתייבש, אנחנו מתייבשים. וזה לא רק שנת בצורת, וגם אם יהיה חורף גשום, זה לא יספיק. כי ישראל מתייבשת, ואין, פשוט אין לנו מים לבזבז. ובכן, הבנו את המסר, אין לנו מים לבזבז. המשאב הזה, משאב המים, הוא משאב כל כך חשוב, והוא מצוי אצלנו בצמצום. ולכן צריך להפעיל את המחשבה שלנו, את כל האמצעים העומדים ברשותנו, כדי מצד אחד להוסיף לעצמנו מים, ומצד שני לחשוב איך יהיו המים האלה באיכות טובה עבור הצרכים שלנו. לעתים נחלים מתייבשים עקב מחסור במים, ולעתים הנחלים הופכים להיות תעלות ביוב עקב זיהום הנחל וממיו. כיצד הרשויות בישראל מתנהלות מול משק המים הישראלי? מי אחראי? אז נדבר רגע על איכות המים. יש לנו פגיעה באיכות המים, ולעתים היא פגיעה זמנית שניתנת לתיקון, ולעתים היא פגיעה כל כך קשה שהיא בלתי הפיכה כבר. זיהום המים יכול להגיע ממקורות שונים. חלקם פוגעים מאוד בטיב של המים, ואינם בלתי הפיכים, ואחרים ניתנים לטיפול. המקורות של הזיהום אינם הזיהום הביתי, הזיהום החקלאי והזיהום התעשייתי. כל אלה יחד מביאים לשוני כפי שאתם רואים בכוסות המים שלפניכם. מים צלולים מול מים אחורים. נתחיל מזיהום המים של השפכים העירוניים. זה כולנו. אנחנו גרים ביישובים, בערים, אנחנו משתמשים במים, המים עוברים אצלנו בבית מסלול ושימוש, ואחר כך הם יורדים ונעלמים בביוב. לכאורה, מבחינתנו, זה כבר לא שלנו, אבל זה לגמרי כן. השפכים העירוניים הם המזהם הגדול ביותר של המים במדינת ישראל. שימו לב לתמונה, היא מעידה על הרבה דברים שנזרקו אל המים, ולא כל דבר אנחנו רואים. יש זיהום מים של תחנות דלק, של מובילי דלק. אנחנו יודעים שכאשר אדם מקים תחנה דלק, יש המון המון חוקים וכללים כדי שהוא יקים אותם בצורה הטובה ביותר. ולצערנו הרב, לא מעט תחנות דלק הן תחנות פיראטיות. טעות קטנה ואנחנו הסתבכנו עם איכות המים. לפעמים דליפה של ליטר אחד של דלק יכולה לזהם מיליון ליטר של מים. כן, שמעתם נכון. ליטר דלק נמהל או צף על גבי מיליון ליטר של מים. חומרי הדלק הם קלים מהמים, הם שומניים, ולכן הם צפים במאגרי מי התהום, וכמעט שאינם נשטפים מהם תוך כדי זרימתם התת-קרקעית. חומרי הדלק אינם מתפרקים במים, והם נשארים במי התהום לזמן רב מאוד. כשאתם מבחינים בתחנה דלק פיראטית, תדעו שזה לא מקום לתדלק בו. כשאתם מבחינים בשלולית דלק על הכביש או באזור התחנה,
צריך להסב את תשומת ליבם של אותם בעלי תחנה, שהמים האלה לא ישתפו, לא עם הזרנוק שלהם ולא עם הגשמים, אל מי התהום של כולנו. יש לנו תעשייה, ותעשייה מלמדת אותנו על קדמה, והקדמה חשובה לנו, אבל שפחי התעשייה גורמים לפגיעה באיכות המים שלנו. מדובר בכ-1,000 מפעלים. סוגי המזהמים שונים ומגוונים, ולא נמנה כאן את כולם. יש מזהמים רבים שמגיעים לשפחים שלנו, ויש כאלה שמלכתחילה, תוך כדי התעשייה, משתמשים במים רבים כדי ליצור את אותם מוצרים שאנחנו מייצרים, ואחר כך המים זורמים אל הביוב ומשם אל מי התהום. אני רוצה לספר אחד הסיפורים על כפר דייגים שהורעל בשנות ה-50 של המאה הקודמת. תושבי הכפר ביפן הבחינו לפתע בתמונה הבאה שנראית כאן בצד ימין. התמונה הבאה מספרת סיפור של דגים מתים צפים על פני המים. תושבי המפרץ היו רגילים לדוג במפרץ שלהם, להתפרנס, להכיל את הציבור באותם דגים. ולפתע, אחד הבקרים מעט דגים מתים, כמה ימים אחר כך ריבוי דגים מתים, ואז אלפי אלפי דגים צפים על פני המים. וכאן התחיל חיפוש. החיפוש דיבר על 9,000 מקרי הרעלה של אנשים. 700 מהם לא שרדו את ההרעלה ונפטרו. ותינוקות שנולדו באותה שנה נולדו עם פגמים גנטיים. היה שם איזושהי בעיה שבדרך המים פגעה בעוברים. והיה צורך לטפל באזור שלם שבעצם מפעלים שפכו את השפכים שלהם אליו והרעילו ראשית את הדגים, אבל אחר כך את בני האדם. ברור לנו שמפעלי התעשייה צריכים להיות מנותרים ונבדקים כל העת ולראות לאן הם שופכים את ממי הפסולת שלהם. היה נראה כאילו רק התעשיות, אבל החקלאות היא ירוקה והיא נפלאה. לא, צר לי לאכזב. גם שפכים של פסולת חקלאית גורמים לזיהום מי התהום. לגידול בעלי החיים יש נפח ייצור גדול. הם מתפרסים להם במראה על פני שטחים גדולים מאוד. יש לכך השפעה על איכות הסביבה, על זיהום המים והקרקע. שימו לב, מהשנה הקודמת הבאתי לכאן כתבה, חלק מנחלים אלה נסגרו בשנה שעברה לאחר שנמצאו בהם חיידקי קולט צועתיים מסוכנים. מקור הזיהום אז, בין היתר, היה בדרי הבקר שעושים בהם את צרכיהם. מנכ״ל המשרד להגנת הסביבה אמר אז כי התוכנית לטווח ארוך היא להרחיק את הבקר מהמים באמצעות יצירת פתרונות השקיה במקומות אחרים. ההדרים יורדים לשתות מים בנחלים המעטים שזורמים לנו בצפון הארץ, ואלה לגמרי פגעו בשמורת הטבע, בשמורת המאג'רסה. לא רק זה חקלאות, גם חומרי הדשן, שהם חשובים לנו מאוד לחקלאות, גם הם מדי פעם גורמים לזיהום המים. ואיך זה קורה לנו? זה קורה כך. החקלאים משתמשים בחומרי הדברה, כי זה חלק ממאפייני החקלאות המודרנית. ההדברה מונעת ממזיקים לפגוע בגידולים. שימו לב למטוס הריסוס המופיע לכם בתמונה. המטוס טס לו על פני השטח ומרסס בכנפיו, יוצאים החומרים האלה בין על הצמח ובין בינות לצמחים. אנחנו יודעים שבעקבות זה הגידולים הם נקיים מחרקים. אנחנו יודעים שכמות הגידולים גדלה ולא פגועה, וגם חיי המדף שלהם ארוכים יותר. זה נפלא. ואחר כך מגיעות מכונות ההשקיה. זה כבר לא ממטרות כמו פעם. אלה צינורות השקיה שנגררות על ידי טרקטור למשל, ומשקות לאורך כל הדרך את שורות שורות של הגידולים החקלאיים. ההשקיה, או הגשם הטבעי, שוטפים מעלי הגידול את חומר ההדברה שרוסס בו, ואלה נשטפים אל מי התהום שלנו. יש לנו גם מי נגר פשוטים וסתמיים ששוטפים לנו את הכבישים. מי הנגר האלה זורמים מכבישים
ושוטפים מתכות כבדות, פחממנים, שמנים, מינרלים, חומרים אורגניים נדיפים, חומרי הדברה, מוצקים מרחפים וחומר אורגני כללי. כל מה שנקרא בדרכם, לוקחים איתם המים בעת הגשם. ככל שהוא חזק יותר, הם סוחפים איתם יותר דברים. לנו זה נראה נורא פשוט שבקצה המדרכה יש איזושהי רשת שהמים יורדים אל הביוב. לעתים, שימו לב לצבע, ברור לנו שהצבע הזה לא תמים, ואנחנו יודעים שכל מה שמנינו ודברים נוספים ישתפו כך באורח פלא אל מי התהום שלנו. אנחנו נצפה בסרטון, בחלק קטן של סרטון, סליחה רגע, אני אחזור אל הסרטון שלנו, אל הקישור. אנחנו נרצה לדייק לדבר מסוים, ואחר כך אתם תוזמנו לצפות בעצמכם בסרטון. קילון ופלמחים גם יחד, והכמות המטורפת הזאת לא יאמן. היא לעצמה בגדר שיפור, שכן בעבר, ב-1983 למשל, כשכתב אריק איינשטיין את שיר המחאה הסביבתי על מצבו הקשה של הירקון, בנחלי ישראל זרמו הרבה יותר שפחים ובאיכות הרבה יותר רעה. ריח של מוות סובב האוויר. אני רוצה לבכות, אדוני ראש העיר, עמדות הירקון. והנה הגענו לנקודה שבה מתחברים השפחים של כפר סבא ושל הוד השרון עם הזרזיף של מה שנותר מנחל הירקון המקורי. יש לנו שתי בעיות יסודיות בנחלי ישראל. אחד זה הטיית מים לצורכי האדם, ולכן ירידה עד כדי התייבשות של חלק מהנחלים. והבעיה השנייה זה... אנחנו חוזרים אל המצגת שלנו. שמתם לב שכבר לא מדובר ביפן, כבר לא מדובר במקום כל כך רחוק שהזדהם. המקום שראיתם בסרטון הוא נחל הירקון. נחל הירקון עם שפחים מכל האזור, עליו דובר ועליו שר אריק איינשטיין. ראיתם את הדגים, זאת הייתה דגה מיתה שנאספה מהמקום. לולא הדגה המתה, אולי לא היינו יודעים שהמקום כל כך מזוהם ואפילו בעלי חיים לא יכולים ליהנות ממנו. האם מאוחר מדי? האם החמצנו את המועד? אנחנו יודעים שקרקע מזוהמת צריך לחפור ולהעביר אותה למטמנה. כפי שאתם רואים בציור הזה מתוך סרטון, טיהור של קרקע מזוהמת פשוט באים עם כפות גדולות של דחפורים ואוספים את הקרקע ומטמינים אותה כמו כל חומר מורעל. אבל מה עם המים? המים, ברגע שהם מחלחלים את הקרקע המזוהמת הזו והם עצמם מזוהמים, הם נכנסים עמוק אל מי התהום. הייתה מחאה. המחאה כבר התחילה בשנות ה-70 של המאה הקודמת. חבר הכנסת יוסף תמיר היה חבר כנסת בתנועת החירות, קיבל את הכינוי מר הסביבה הישראלי. הוא קבע כי משק המים בישראל נתון במצוקה. ניתן לומר מצוקה קשה. במשך 30 שנה ניהלנו מדיניות הפקת מים והספקתם על צריכה העולה על המותר, וערערנו את המאזן העדין בין מתנת הטבע ובין אופן ניצולה. כבר בשנות ה-70 מובילים מחאה שאומרת, רגע, מדינת ישראל ותושביה לא יכולים להמשיך להתנהל כאילו אנחנו בתקופות קדומות, מעט תושבים, מעט צריכה. אנחנו הולכים ורבים, אנחנו הולכים ומעלים את רמת החיים שלנו. התצרוכת של המים גדולה, ואנחנו לא ממש מודעים לתוצאות העתידיות של כך. ולכן דרשו ועדת חקירה ממלכתית, דרשו ואמרו שמדינת ישראל מסכנת את עצמה, לא יהיו מים לא לשתייה, לא לחקלאות, ולא לתעשייה. אבל במשך השנים אנחנו שומעים גם קול נוסף.
קול של משרד הבריאות שמרגיע. אוקיי, אנחנו רואים שמחד יש לנו זיהום ממקורות שונים ומגוונים, ומאידך יש לנו מדינה שדואגת לרווחתנו ולאיכותם של המים, ועושה את כל מה שהיא יכולה כדי שאיכות המים תהיה תקינה, טובה ומעבר לכך. בואו נראה מה המצב היום. כמה בארות מים סגורים בארץ בגלל זיהום מים? תנסו לנחש. אולי שמעתם קצת, אולי אתם בעלי מידע? תחשבו, זרקו מספר. ועכשיו, התשובה. למעלה מ-200 בארות היו צריכים להיסגר. הזיהום נובע מהמלחה ומחדירת חנקות, דלקים, חומרים אורגניים נדיפים. במהלך השנים הוקם מערך מקצועי, המתווה את המדיניות והטיפול למניעת זיהום מים. בין תפקידיו, כפי שראינו בסרט, יש פיקוח ובקרה על מטשים, צנרת, תחנות שאיבה, מאגרים ומקורות זיהום מבוזרים במגזר החקלאי. כמו כן, מקדם המשרד פעולות יזומות כגון שיקום נחלים. העבודה רבה, הפיקוח גדול, ואנחנו שואפים להחזיר את איכות המים למקורם הטוב. ובכל זאת, עם כל הרצון הטוב וכל הפיקוח, אנחנו מקבלים הודעות בעיתון. סכנה למתרחצים, זיהום בכמה נחלים פופולריים בצפון, וההודעה הזאת היא מלפני חודשיים. זאת אומרת, משהו קורה וכל הזמן הודעות נוספות. לפני שנתיים נאסרה כניסה לנחלים רבים בצפון, בעקבות בהלת העכברת, גם את זה אנחנו זוכרים. אנשים נדבקו במחלה. אז מה קורה לנו? אנחנו רוצים ולא מצליחים? מה היכולת שלנו ומה התפקיד שלנו, האנשים הפרטיים? בחורף 2020, שזו השנה הזאת, רוב הנחלים הזורמים לים התיכון מזוהמים, וכך גם חלק מהחופים
שגשמי הברכה לא יטעו אותנו. אנחנו יודעים שהכנרת כמעט, כמעט, כמעט מלאה, וכמעט פתחו את סכר דגניה. ברוב נחלי הארץ ממשיכים לזרום ביוב וקולחים. הזורמים בסופו של דבר לים. מי שתכנן לשחשך, שיחשוב היטב. גם משרד הבריאות מזהיר מפני כניסה לים אחרי גשם חזק. ואז אנחנו רוצים רגע להבין את מי הביוב שלנו אנחנו אוספים ומנסים לטפל בהם, מנסים ליצור טיהור של המים הללו. אבל דווקא בחורף, כשכמות הגשמים גדלה ומאגרי מי השופכים מתמלאים וגשם מצטרף אליהם, אין לנו הפרדה מדויקת בין אלו לאלו, המים עולים על גדותיהם וממשיכים בזרימתם אל הנחלים או אל הים. אז דווקא בשעה שריבוי המים מגשמי ברכה מגיעים אל מקורותינו, דווקא אז יש לנו סכנה של ערבוב מים נקיים, מי גשמים, מי משקעים, עם אותם מי שופכים שנאגמו על מנת לטהר אותם. המהירות לא מספקת, לא הספיקו לטהר אותם, ולמעשה הם נשפכים ומזהמים לנו את הנחלים היפים שלנו. ואם בזיהום נחלים אנחנו עוסקים, אז בואו נחפש את ההבדלים. הבאתי לפניכם שתי מפות. המפות נלקחו מאטלס ישראל החדש, ואחת מאטלס משנת 1993, ואחת משנת, המפה השנייה, משנת 2006. זרמו כמה מים בנהרות של מדינת ישראל, בנחלים, יותר נכון לומר, ואני מבקשת מכם למצוא את ההבדלים. מה כיוון זרימתם של רוב הנחלים המזוהמים? תביטו במפה ותנסו רגע לענות לעצמכם. אפשר לראות שרוב הנחלים, רובם כמעט ככולם, זורמים מערבה. מה התהליך שעבר על הנחלים מאז 1993 ועד 2006? תנסו לחשוב על תובנה חיובית אחת שתוכלו להבין מהמפות, ואולי על דבר נוסף שבו נדרש תיקון. חישבו רגע, ועכשיו נדבר על זה. שימו לב לצבע שצבועים הנחלים בצד במפה הימנית. הנחלים צבועים בצבעים כהים מאוד. חלקם מתחילים בצבע מסוים, וככל שהם מתקרבים אל השפך ואל הים, הם צבועים בצבע כהה יותר. הצבע הכהה מצביע על זיהום קשה יותר. אנחנו מוצאים גם באזור בית שאן ובאזור הכנרת, גם מירושלים יוצאים נחלים מזוהמים לכיוון מזרח. המודעות הייתה נמוכה. הרצון לחזון, להגשים את החזון, נלבישך סלמת בטון ומלך התגשם כמעט במלואו. נבנו בתים ומפעלים, והרבה מאוד שפחים פשוט הוזרמו אל המקום הנוח והקרוב אל הנחלים. הזיהום היה רב, ועכשיו נדרש תיקון. התיקון הזה, שהתחיל בעזרת המחאה בשנות ה-70 של המאה הקודמת, הלך והתעצם, ואפשר לומר שהייתה הצלחה, אי אפשר לומר שהגענו אל המנוחה והנחלה, אבל הצלחה הייתה. התקדמות בוודאי ובוודאי שהייתה, וניתן לראות שהנחלים המזוהמים קיימים עדיין, אבל במספר נמוך, בהיקף נמוך, ויש גם נחלים הצבועים כחול שאנחנו רואים אותם, שחזרה אליהם החיוניות של המים, והזיהום מהם והלאה, וכן, אפשר ליהנות מהם כמקום ירוק פתוח לבילוי בשעות הפנאי. אז את התובנות שלכם אתם מוזמנים לרשום על דבר חיובי, על דבר שדורש תיקון, ולשתף בו את המורים שלכם. בעיית המחסור במים היא בעיה שעשויה להפוך לבעיית רעב. ישראל היא מדינה מפותחת מאוד, והיא מדינה שמתמודדת עם בעיה של מחסור במים. אנחנו את הנושא הזה נמשיך מיד אחרי ההפסקה. להתראות, תחזרו אלינו.
שלום, תודה שחזרתם. אנחנו ממשיכים בדיוק מהנקודה שבה יצאנו להפסקה. דיברנו על בעיית מחסור המים, שעשויה להגיע ולהוות בעיה ממש של רעב. ישראל היא מדינה מפותחת. העובדה הזו משפיעה על ניצול המים בשתי דרכים מנוגדות. מצד אחד, ככל שהמדינה מפותחת יותר, כך גדלה צריכת המים, ומן הצד השני, השימוש בטכנולוגיות מפותחות מאפשר ניצול מקורות מים שלא היה אפשר להשתמש בהם בלי הפיתוח הטכנולוגי הזה. מדינת ישראל מתפילה מים מליחים ומלוחים. מליחים יש לנו באקוויפר הערבה למשל, ומלוחים יש לנו שפע בים. ומטפלת במי שופכין ומטהרת אותם כדי להשתמש בהם לטובת החקלאות. הטכנולוגיות המתקדמות מאפשרות בקרה על כמות המים ואיכותם, והקמת מפעלים להובלת מים מאזורים עשירים יחסית במים לאזורים עניים במים. מחזיר אותנו לראשית הלימוד שלנו. גם בימי קדם כך עשו. הקימו מפעלים המתאימים לאותה תקופה, והזרימו את המים ממקום בהם הם מצויים, ממקום בו הוא מצוי בשפע, אל מקום שבו יש מחסור. כיצד ישראל מתמודדת? בואו נראה. ראשית, אנחנו יודעים שאחד ממפעלי המים הראשונים היה המוביל הארצי. הרהרו בו מיד עם קום המדינה, הרגע התעשתו מהמלחמות סביב, וכבר היה ברור שצריך לפתור את בעיית המים. המפה שלפנינו מדברת על המוביל הארצי, שנחנך כבר בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, ואורכו 130 מטר. תחילתו בכנרת, כי משם הוא שואב את המים, ומביל אותם אל המקומות היותר מיושבים במדינת ישראל, שכמו שאתם יודעים, זה אזור החוף, מרכז הארץ. ואילו המפה הזאת, המפה הזאת היא כבר מפה שאם תשימו לב, יש בה יותר נקודות להפצת המים. הרבה יותר מים מוזרמים אל יישובים קטנים, אל מקומות שפעם היו שכוחים. אנחנו מכנים אותו המוביל הארצי החדש. המוביל הזה קולט מים מותפלים ממתקני התפלה. המקור הוא כבר לא הכינרת. זה לא שהמים מהכינרת מוסעים אל מרכז הארץ, אלא מאזורי ההתפלה בחדרה, פלמחים, אשקלון, סורק ומתקן חדש באשדוד, משם המים המותפלים מוזרמים בתוך אותו מוביל ארצי, אבל לכיוונים שונים ומנוגדים. אנחנו מנטרים את איכות המים וזו מתפתחת כל הזמן כדי להעלות את רמת איכות המים. יש יותר מ-800 מתקנים העוקבים אחרי תקינות ויעילות המים, ונעשים מעל 271,000 בדיקות מעבדה בשנה במקומות שונים ברחבי הארץ, כדי לעקוב מקרוב על כל שינוי, אפילו הקטן ביותר, שמתרחש במערכת. הבקרה הזאת היא מונעת את המטרדים והמזהמים מלעבור לנו בצינורות המים. יש לנו גם מערך לביטחון מים שמגן בפני זיהום וחבלות במתקנים, וכאן אנחנו מדברים על חלילה זיהום מכוון. מה איכות המים המותפלים? את זה רצינו לדעת, ולשם כך אנחנו נצפה יחד בסרטון קצר. לארץ ישראל יש היסטוריה ארוכה של בצורות ומחסור במים. מדינת ישראל והיישוב הציוני התמודדו במשך שנים עם המחסור במים, ובזכות טכנולוגיית ההתפלה נראה כי ישראל התגברה על מחסור זה אולי לתמיד. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות. בסרטון זה נזכור בקצרה את התפלת המים בישראל. ב-2016 נאס"א פרסמו כי המזרח התיכון סובל מהבצורת הקשה ביותר שלו מזה 900 שנים. התמעטות הגשמים, גידול אוכלוסייה, זיהום מקורות, כולם גרמו למדינות כמו סוריה, ירדן ומצרים לסבול ממחסור הולך וגובר במים. בקצוות של הסהרה הבצורת ממשיכה להתרחב, ואף אזורים כמו קליפורניה חווים בצורת. אחת הערכות היא כי עד שנת 2025, 60% משטח כדור הארץ יחווה מחסור במים. למדינת ישראל אין מקורות מים גדולים. עיקר המים הוא הכנרת עם הנערות מצפונה ונער הירדן. ריכוז המים השפירים באזור זה יצרו לתנועה הציונית ומדינת ישראל אתגר רציני בהולכת המים למרכז הארץ. בין השנים 1953 עד 1964 נבנה המוביל הארצי להובלתם לשאר חלקי המדינה.
בין השנים 1951 עד 1966, סדרת התנגשויות בין ישראל לסוריה ולבנון היו על הניסיון של מדינות אלו להטות את מקורות המים ולחבל בניסיון של ישראל לשאוב אותם. אלו כונו מלחמות המים. לכן ישראל כבר מראשיתה חיפשה פתרונות טכנולוגיים להתגברות על בעיה זו. בשנות ה-60 וה-70 נבנו שני מפעלים להתפלת מי ים באילת, כשבנגב והערבה חברת מקורות הקימה מתקנים להתפלת מים מליחים, כלומר מים מתוקים עם ריכוז גבוה של מלח לצורך טיהורם. לאורך השנים היו הדרכות ציבוריות ופרסומים רבים בישראל לחסוך במים כדי להתמודד עם התופעה. ישראל עברה להתפלת מי ים על ידי שיטה הנקראת אוסמוזה הפוכה, כשהמטרה היא התפלת מי ים. למעשה 71% מכל כדור הארץ מורכב ממים, אולם רק 3% מהם הם מים מתוקים. גידול האוכלוסייה והתמעטות הגשמים, יחד עם בצורת שהלכה ונמשכה, דחפו את ישראל להקמת מתקנים גדולים להתפלה. ב-2005 הוקם מתקן התפלת מי הים הראשון באשקלון, ולאורך השנים הוקמו 4 נוספים, כשהגדול שבהם הוא בחדרה. בישראל יש סך הכל 39 מתקני התפלת מי ים, 5 ימיים ו-34 מליחים. ב-2008 ישראל הציבה לעצמה יעד של עצמאות מימית עד שנת 2020. ב-2015 80% מכל המים השפירים בישראל היו מותפלים, והיעד הוא להגיע ל-100% עד שנת 2020. ישראל אף מתכננת את תעלת הימים, שזהו פרויקט שאפתני להובלת מים ממפרץ אלעד עד ים המלח כדי להעלות את מפלס המים בו ולעצור את התייבשותו. ישראל מוכרת את הטכנולוגיה הזו למדינות רבות בו. אוקיי, אנחנו ראינו שהמים המותפלים, תפלים, ללא מלח, מקורם במי הים, ומי הים אינם מוגבלים, והם נותנים לנו כמות אדירה של מים לטובת הצריכה הביתית, החקלאית והתעשייתית. מהנתונים עולה שבשנת 2015 600 מלמש, מיליון מטר קובי לשנה, היו בשימוש שלנו בישראל, והשנה, שנת 2020, כבר 750 מלמש. אנחנו יודעים לדבר גם על התפלה של מים מליחים, ההתפלה יותר פשוטה, יותר קלה, כי כמות המלח במים מליחים היא קטנה יותר, ומדווחים על שני מתקנים נוספים, האחד בסורק והאחד בגליל המערבי, על המפה הם מסומנים לנו בכוכבית. אז מה קרה לנו במהלך הזמן? שימו לב לגרף הבא. אנחנו מתחילים משנת 2005, בשעה שמותקן המתקן הראשון באשקלון. וההפקת מים מותפלים הולכת ועולה מיד תוך שנה, וכבר מוקם המתקן הבא. שימו לב שלכל מתקן יש לו את הצבע שלו, ואנחנו רואים שהמתקן הראשון באשקלון עובד כל הזמן, פחות או יותר באותה עוצמה. המתקן בפלמחים שנבנה אחריו הולך ונותן גם הוא את הכמות המסוימת. המתקן בחדרה נכנס לפעולה, ובשנת 2013 מתווסף סורק, בשנת 2015 מתווסף לנו המתקן באשדוד, וכמו שאנחנו יודעים, היד עוד נטויה. אז התפלת מים זו ברכה או כללה. אנחנו יודעים שבזכות המים המותפלים והכמות הכמעט בלתי מוגבלת, אנחנו יכולים לשקם משאבי טבע טבעיים. אנחנו יודעים שאיננו תלויים יותר במשקעים. הספקת המים היא רציפה ואמינה. אנחנו יכולים בזכות הכמות הזאת לשקם שטחים פתוחים על ידי הזרמת המים שאנחנו מפיקים, לשקם את החקלאות ולמנוע המלחת קרקע, לקבל מים רכים יותר ולא להימצא בסיכון גיאופוליטי כל הזמן ובתלות בשכנות שלנו. אבל לכל דבר מבורך יש גם קשיים בצידם. אנחנו משתמשים באזור חוף שיכול היה לשמש אותנו לדברים אחרים, ושם ממוקמים המפעלים שלנו. אנחנו נזקקים להרבה מאוד אנרגיה בכדי להפעיל את אותם מתקני התפלה, נפלטים עקב כך גזי חממה. יש פגיעה בסביבה הימית ששם משחררים את כל אותם מלחים שהוצאו מהמים המותפלים. אנחנו יודעים שיש פגיעה בים עקב הנחת צינורות ויניקת המים. יש רעש גדול מהטורבינה והמשאבות. יש המלחת מי תהום אם חלילה יש דליפה.
וכפי שאתם רואים כאן בתמונה הסמוכה בצד שמאל, יש לנו רקס ברזל שצובע את המים באדום. ברכה וכללה משמשים בערבוביה, אנחנו ממשיכים, סימן שהברכה היא גדולה יותר. וכאן אני רוצה לשתף אתכם בסיור קצרצר שעושה, אתם בוודאי מזהים, את הסיור הזה עושה דן שפירו, שגריר ישראל לשעבר במתקני ההתפלה. העולם כולו מתלהב מהיכולת האדירה שמפתחת מדינת ישראל, ואנחנו נעבור לראות איך השגריר בכבודו ובעצמו לוקחת מים, גם מברך על הכוס ושותה. סימן שאנחנו מובילים בתחום הזה. אז מה איכותם של המים המותפלים? מים מותפלים הם מים מלוכים, כפי שאמרנו, סוננו מהמלח והופכים למים מתוקים לשתייה בעיקר. מה אין בהם? אין מגנזיום. הוא חשוב, הוא חיוני, אנחנו זקוקים לו לתפקוד הלב, כלי הדם והשרירים. נמצא את הדרך להוסיף אותו. אחוז המליחות של המים, של מי הים, גבוהה ממים מליחים, וזו גבוהה ממים שפירים, ואנחנו משתמשים גם במים מליחים להשקיה, בשביל שתייה אנחנו מטפילים אותם, ותופעות מעניינות קורות דווקא בערבה בשימוש מים מליחים. בואו נסתכל רגע על השינוי בתמהיל של חברת מקורות. שימו לב, שנת 2008 מול 2013, שימו לב למשל לכינרת, תראו מה קרה לכינרת מתצרוכת כל כך גבוהה לתצרוכת נמוכה. שימו לב לאקוות הירקטן, כפי שמכונה ההר וירקונים, הלכה והצטמצמה, קנה לחוף, ומי שגדל ומי שהתעצם זה שימוש במים מותפלים, רואים את זה היטב כאן בהשוואת המפות. אז אנחנו מתארים מי שפחים גם. מדינת ישראל מיוצרים מדי שנה 450 מיליון ליטר מטר קובי, מעוקב, של שפחים. ואנחנו בתוך השימוש במי השפחים, אנחנו יודעים לומר שהרוב הולך לחקלאות, וחלק שאינו מטופל ממשיך הלאה. אנחנו לא נראה את הפרסום של השפדן כיצד ממטרד הוא הופך למשאב. אנחנו נרצה לראות לסיום את האחריות שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות על מנת לשמור על איכות המים. אנחנו רואים את השינוי במליחות במקומות שקיבלו מים מותפלים, למעט חיפה שלא קיבלה את המים המותפלים, ורק רצינו לומר שבמשק המים היום, משק המים ברשות המים הוא משק סגור. מה זה אומר משק סגור? ההכנסות מהמים שכולנו משלמים על צריכה, הם הכספים שמשמשים לפיתוח ותחזוקה. אין כסף נכנס ממקור אחר, לא צריך לבקש עזרה מהאוצר או מכל משרד ממשלתי אחר. ברשות המים יושבים נציגים של כל הרשויות העוסקות בנושא המים במדינת ישראל, והם דואגות לכך שמשק המים ימומן מהתצרוכת שלנו. מה צופה לנו העתיד? העתיד מדבר על מי קולחין ומים מליחים שיש לנו היום. גידול האוכלוסייה ידרוש מאיתנו יותר מים, גם יהיה לנו יותר שופכין ונצטרך לטהר יותר. המים הללו יעברו גם לחקלאות, גם לריאות ירוקות רק בשביל שעות הפנאי שלנו, ורבע מהם יועברו אל החקלאות, רבע ממי החקלאות רק יהיו טבעיים. אין לנו בעיית רעב. יש לנו הערצה גדולה למדינת ישראל, ואת הסרטון הזה אנחנו נשאיר לכם לצפות בו. הוא סרטון מאוד מפרגן, לצפות בו לאחר השיעור. נסכם את מה שלמדנו. רוב מפעלי המים בעבר היו בקנה מידה מקומי ואזורי. איכות המים בעבר התאימה לצרכים. במאה האחרונה כמות המים הטבעיים ואיכותם בירידה. המודעות הציבורית והממשלתית בעלייה. האדם ממציא פתרונות באמצעות הקדמה הטכנולוגית. ישראל מדינה מובילה במתן פתרונות למחסור במשאב המים. משק המים בישראל מתנהל כמשק סגור. ההכנסות וההוצאות מאוזנות.
שימוש מושכל נעשה, שימוש מושכל ונבון הוא חלק מהפתרון. בידינו הדבר, כל אזרח, כל חקלאי וכל תעשיין. שיהיה לנו בהצלחה, לרוויה.